הסויד הגולוי שיעור מספר 22. כולם יודעים, אלישו בן אבויו, כתוב בגמור מסכת חגיגה, לכאורה שום תקווה לא היה לו כי יצא בסקול מן השמיים, שוב ובונים שיבואו עם חוץ מהאחר. באים הספרים הקדושים ומסברים, לא. גם לאלישו בן אבויו עדיין יש תקווה. האמת היא כתוב בספרי קבולה, שאחרי כמה דוירס תקנו את הנשומה שלו. אשלה הקדוש. מגדולי המקובלים בדורות הקודמים. בשי הלוי אורביץ, בספר שני הילוכי סבריס, על שם זה נקרא אשלה הקדוש. וזה מובא בעוד ספרים, הפירוש הזה. גם בספר ישיס חוכמה וגם החידו הקדוש מביא את זה בספר שלו נחל קידומים. הם כותבים שהגימור אומרת מסכת פסוחים, כל מה שאוי מלכו בעל הבית, שאוי מלכו בעל הבית עשי, אורח צריך להיות הרגשה של כבוד לבעל הבית, חוץ מצי. כן, הפירוש הפשוט של הגימור, שאם הבעל הבית אומר לך לצאת מהבית, שאתה לא צריך לשמוע בקולו, וזה באמת צריך להבין את זה, והמפורש מנסים להסביר מה הכוונה של הגימור. אבל השלוע הקדוש והספורם הקדושים מביאים את זה לעניין אחר. שהמים החזל הזה בעצם מרמז לנו. שגם אם יוי מלכו בעל הבית זה הקדוש ברוך הוא, כל מה שהקדוש ברוך הוא אומר, ודאי שזה הולך להתקיים. חוץ מצי, הכוונה היא, שאם הוא גזר עליך גזירה, וכאילו הוא מוציא אותך מן העולם על ידי הגזירה הזאת, אם זה בגשמיס, אם זה ברוכניס, אין דבר שאתה צריך להתייאש. כי כל מה שיום הלכו על הבית עשה, חוץ מצי. גם אם נגזר עליך גזירה, גם אם יש עליך גזר דין, בגשמיס וברוכניס, כמו שדיברנו בשיעור הקודם, גם אם הסיבות של הגזר דין זה בגלל גלגולים קודמים, זה לא נוגע אליך. אתה צריך לקבל באהב את הגזירה כל זמן שנמצא עליך. אבל האם להתייאש, להרים ידיים, להגיד זהו זה, נגזר עליי, יש בסקול שמעתי. לא. אתה בהחלט חייב, צריך ויכול לחזק את המחשבות שלך, לחשוב מחשבות חיוביות על סמך מה? כי אני מאמין שבו יראו אלוהים ברא את העולם, ואני בוטח בו שהוא מנהל כל רגע את העולם, ואני נשמח ואני נשען על רחמה ועל רוב חסדיו, ואז אתה תוכל לשנות כל גזר דין, אפילו אם זה גזר דין שכביכול בסקול יוצא מן השמיים, ובעל הבית אומר לחוצי, במסורים הקדושים ואומרים שיש פה הבחנה דקה מאוד, שהקדוש ברוך רוצה שתקלוט את זה, בגשמיס וברוכניס, מעברים שעוברים עליך ברוחניות ובגשמיות. אני יכול, בכוח האמונה והביטוח, לחשוב מחשב וסטוי וויס, לסמוך על רחמי וחסדי השם, ולבטים כל גזר דין מעליי.